ברוכים הבאים למעלות דפנה, דירת ארבעה חדרים מאוד מרווחת. תראו, זו דירה גדולה ומוארת, אני לא מפעיל שום אורות כאן, ותראו איזה סלון ענק, פינת אוכל. היא דירה שצריכה שיפוץ, אבל יש כאן מטבח גדול. מקום טוב למטבח וגם כן מאוד מוארת. אפשר לראות את הקיר הזה כאן, לפתוח את זה. זה חדר שירות ומזווה יכולה להיות כאן. יש כאן פינה את כל הצנרת למחלת כביסה ופינת שירות. לא תראו את הנוף המדהים שיש כאן. כאן למטה יש גן, אז לא יבנו כאן. יש כאן באמת נוף מהמם. יש כאן אמבטיה מלאה. כאן הם הוציאו את ה... היה כאן זוג מבוגר, אז הוציאו את האמבטיה, אפשר להחזיר את ה... שמו מקלחת, אבל אפשר להוציא את הקלחת ולשים שם אמבטיה. שירותי אורחים. חדרים גדולים, יפים ומוארים. יש בעצם... עכשיו יש כאן עוד מרפסת סגורה, אפשר אולי לעשות את חדר ארונות, או... יצאו איזה יופי של נוף, קבעת התחמושת. אפשר אולי לעשות יחידת הורים כאן. אז זה חדר שלישי, שני, ויש כאן ארונות, המעבר, וכאן יש חדר... נוסף, חדר גדול. בנוסף לדירה הזאת יש מחסן גדול 12 מטר עם חלון.